Aman Rasha, Tachles, va la rogotano, il marche chez moi, de chez Immo. C'est Amalek. אז אותו אמן הוא רשע, בדי כוונתו הייתה נראה, אבל בזכותו, חבר'ה, קיבלנו פורים, קיבלנו יום עם מעלה עצומה, שביום הזה אנשים, עם ישראל, קיבלו את התורה מחדש, בלי שום זכר של אונס כלל, ועיקר, באהבה ושמחה. נו, אז מגיע לו תשופה, מה עושים? אומר המגיד מדוב למשל למה הדבר דומה. היה פעם מלך אחד, נולד לו אחרי שנים רבות, שכבר המלך היה מבוגר, בגיל 65 נולד לו בן. הוא כל הזמן היה דואג, מצר ודואג, מה זה, מלך כמוני, ימות בלי זרע, מה לא יהיה ממשיך דרך, לא יהיה יורש העצר, כל הזמן היה דואג. השתבח שמו לעד השם מילט, משלט ליבו, והיה רוקד ושמח כל ההיריון של אשתו. עד שהילד נולד המלך, מה זה עושר, עשה מסיבה, אבל היה שם אחד, שלא מצא חן בעיניו הסיפור הזה. היה איזה שר אחד, שהוא היה השר הכי גדול, הוא נקרא משנה למלך, והוא כל הזמן דווקא ציפה שלא יוולד למלך ילדים, למה אם הוא ימות, הוא יהיה במקום המלך. עכשיו נולד הצפרדע הזה, לקח לו את המקום שלו. הוא יצא העגל הזה, הוא מתפלל שהוא ימות. הוא יגיד את זה בראש כלם, אדוני המלך מברוק, מברוק. מברוק, אינשאללה יחנק בלילה, מברוק. שיקבל דום נשימה, מברוק, שיקבל דום לב. מברוק שיפול מהחלון, מברוק, מברוק, כל המוח שלו מעובד. והילד גודל שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, וכל שנה שהוא גודל, אני רואה שהעצר הזה יורד לו נשימה אחת, אותו משנה למלך. ועוד שנה, ועוד שנה, ועוד שנה, הילד מגיע לגיל 17. זה אמר, זהו זה, אני עושה לזה סוף, אני חייב לשחוט את הבן של המלך. אני הולך על כל הקופה, או שהוא מת, או שלא ישימו לב, והוא יהיה המלך הבא בתור. רבותיי, יום אחד הוא קלט שיש ככה שעת כושר מתאימה, והוא בא, רעדה שבן המלך אוכל בחדר בלי שמירה. הוא היה אתלט, טיפס על החלונות, נכנס מהחלון, בן המלך בדיוק היה אוכל, הוא נכנס בפנים, ובא דפק לו וחד בוקס בגב, ככה בשביל להוריד אותו, בשביל להוציא את הסכין, לתקוע בו. אבל באותו רגע, שהוא דפק לו את הבוקס בגב, מה שבאמת קרה, זה בן המלך בדיוק לפני זה אכל, והיה לבד בחדר, הבן המלך נחנק. הוא היה צריך למות. זה שדפק לו את הבוקס בגב, הוא בא בנם להרוג אותו, אבל מהבוקס הוא נתן לו, יצא לו החתיכה, הוא התחיל לנשום, הצלו! אלה, מיד הגיעו השומרים, ימח שמו, משנה למלך בא להרוג את זה, תפסו אותו, קשרו אותו, איזה שערוריה, אתם תארין אצלכם, כל העיתונות, וואו, משנה למלך רצה להרוג את יורש העצר. והמלך קם בחמתו ממשתי היין, כולו קצף, רוצה למעוך אותו, אבל עושים משפט. עשו משפט ראווה. המלך אומר, רבותיי, חבר המושבעים, מה פוסקים את דינו של זה? הוא בא להרוג את מלך המלך, הוא חייב מיטה ודאי. אבל מצד שני, אומרים הסנגורים, אדוני המלך, נכון? אתה יודע, הוא בא להרוג את הבן שלך. אבל מצד שני, אדוני המלך, אם הוא לא היה בא, הבן שלך היה מת. אתה יודע שהבן שלך סיפר שהוא נחנק. הוא נהיה כבר כחול, זהו, לא נשם. ופתאום זה בא, כאילו מהצלה. כאילו ממדה. דבק לבן שלך בוקס, מה זה מדויק? כאילו הוא למד. במקום הנכון, בול, פח, אף לא החתיכה. והבן שלך נושם בזכותו. מצד אחד הוא החייה את הבן שלך, מצד אחד הוא בא להרוג את הבן שלך. בתכלס הוא החייה את הבן שלך. אבל מצד שני הוא בא להרוג אותו. על מה נדון? על זה מה שהוא עשה בפועל, שהוא החייה את הבן שלך? או שמצד שני אומר, אבל הוא בא להרוג. יצא לו בפוקס, מה, הוא בא להציל אותו, מה, הוא מהצלה, הוא בא להרוג. לא יודע מה לעשות. אמר המלך, יש לי רעיון. הוא בא להרוג, אותו נהרוג. וכיוון שמתוצאה ממנו חי הבן של המלך, אנחנו חיי את הבנים שלו. מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. אתם שמעתם משהו זה? היו גרים מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. למה? זה מצד אחד הוא עשה טוב. נכון שהוא לא כוונתו הייתה לטוב. אבל יצא מזה טוב.